אז שאדי חמד, בן 36, תושב יפו, מעל 10 שנים עוסק באומנויות לחימה, באגרוף תאילנדי. ראיתי שהאגרוף תאילנדי הוא באמת, הוא האומנויות לחימה, לפי דעתי, הכי אפקטיבית להגנה עצמית קודם כל. חס וחלילה, מישהו בא, מתקיף אותי ואני צריך לגונן על עצמי, אז האגרוף תאילנדי הוא הכי קרוב לקרב רחוב. مرة يمين مرة شمال חימום شوي شوي إنه كيف ما يتمرجحش كل وقت. היום יש לי מועדון עם 3 קבוצות, אני מאמן גם ילדים, גם נוער, גם קבוצת בוגרים. יש הענות, למרות שבהתחלה הרבה מהמקומיים פה, מהיפואים, עזוב, אגרוף תאילנדי, עזוב אומנויות לחימה, לא ידבר ליפואים. ואמרתי, אני אקח את הצ'אנס, את הריסק, נפתח בכל זאת, אני אנסה, וברוך השם, היום יש לי יותר מ-30 תלמידים. مش هين 10 1. אני עד היום ספורטאי פעיל, מתאגרף בארץ, התאגרפתי בחו"ל, אני מתמיד כל שנה לנסוע בתקופה של חודש עד חודש וחצי למחנה אימונים בתאילנד. להיכנס לזירה זה לא כמו שכולם חושבים. הכניסה לזירה זה כבר הקרב שלך בינך לבין עצמך. מיד הדופק עולה ל-180, הלחץ, החרדה, הקהל בחוץ. זה לא כמו שאתה מתאמן נניח במכון או מתאמן, עושה ספארינג עם חבר במהלך אימון. במיוחד כשיש מנצח, מפסיד, קהל, מאמן בכל פינה שצועק לך כאילו מה לעשות. כשאתה לוקח על עצמך החלטה לעלות לקרב זירה, אתה כבר מכניס את עצמך למוד של לתת את הכל מהכל. אם זה מסגרת של משטר אוכל, ריצות, אימונים, לא לוותר לעצמך. אם אתה מנצח בקרב, אתה מרגיש ששמת וי של עוד מטרה, יעד שהצגת, וגם אם אתה מפסיד, אתה יודע שנתת את המקסימום ונתת את ההופעה כאילו הכי טובה שלך. إذا شفت إنه صاحبي استعمل قوة، شفت إنه بخبط قوي، بطلب منه بالكوانت بقول له نزل قوة، بطلع عليه بقول له نزل قوة، بيقول لي قوس بنكمل. تاني مرة خبط قوي، بطلب منه نزل قوة، قوس بنكمل. تالت مرة شفت إنه لسه مش هادي، لسه بخبط قوي ومش قادر، بقول له قوس سلم ايديك، شغلت الوقت، بلشنا سبارينج. اوكي اشتغل. حلو. 3 دقايق شوي شوي. هذا أول مرة رح نعمل. بدي أشوف إذا اليوم شفت إنه اشتغلتوا حلو بالسبارينج رح نسوي أكتر سبارينج. شفت تخبت سباحة وأي وإيدي وإجري بنوقف بنكمل على الكيس. هلا עכשיו כשאני נותן לעשות ספארינג, הלב שלי מתחיל לרעוד. מתחילים להתכסח עכשיו, זה השלב של הסגרת חשבונות. בינתיים זה נראה טוב, נראה רגוע. סוד ההצלחה באגרוף תאילנדי, לפי דעתי, זה נטו התמדה ועבודה סיזיפית. בהתחלה, כאילו, אצלי במועדון הייתה נשירה מהירה של התלמידים, אחרי שראו שבאמת האימונים כל הזמן סיזיפיים, כל הזמן חוזרים על עצמם. ולא הבינו, כאילו, רק אחרי, כאילו, הסבר שבאגרוף תאילנדי אין קיצורי דרך. כאילו, בשביל להתקדם, צריך כל הזמן באמת לעבוד על אותם תרגילים, פעם אחר פעם, עד שזה כבר נהיה בילדין, זה כבר נהיה מובנה. עכשיו אני מתוודה פה מול המצלמה. בבית ספר וגם מחוץ לבית ספר, בדרך הביתה וזה, תמיד היו לי מקרים שהיו ילדים שהיו באים ומתגרים בי בבית ספר, בכיתה, בטיולים של הבית ספר. היו התגרויות כאלה שכל הזמן נגררו למכות ידיים, לאלימות פיזית. היו מקרים גם שבצחוק היו פשוט באים מאחוריי וחונקים אותי. אני זוכר פעם שגם התעלפתי פעם, ואני זוכר שפעם באמת
כאילו חנקו אותי ולא ידעתי איך לצאת, וכל הזמן היו לי טראומות כאלה של הפחד שעוד מישהו כאילו יבוא ויתגרה בי כאילו מבחינה פיזית. ומשם הגיע הפוש הזה, הדחף של ללכת ולהתחיל ללמוד הגנה עצמית, להתחזק מבחינה פיזית, ללמוד להגן על עצמי כאילו ברחוב, ובכלל אז היה בבית ספר. אני שמח קודם כל שבאמת עד היום, כאילו עם כל ה-15 שנות קריירה שלי באגרוף, באמנות לחימה, עדיין לא נתקלתי במישהו שבא פתאום ויאללה בוא נלך מכות, או בא כאילו סתם להתגרות בי ופירקתי לו את הצורה. בינתיים ברוך השם אני מצליח כאילו לפתור את כל הבעיות שלי כמו שאומרים דרך עץ, בדיבור, בדמוקרטיה. שניכם, שימו לב, אי אפשר, אתם לא יכולים לעמוד בטווח מכה, כן, ולא לעבוד, להיות פה ולחכות אחד לשני, אי אפשר. אם אני פה בטווח מכה אני עובד, אני כבר פה בטווח שאני יכול לזרוק מכה ולפגוע. הלאה, תעבוד על קאונטרים, תחכה לו. רגוע, סטופ. רגוע. פעם הבאה תגיד לו, חמודה. אחת הסיבות גם שאני כל הזמן מחנך את התלמידים שלי לא להגיע למצב של להרים ידיים ולהשתמש באלימות, זה שזה אף פעם לא נגמר הותקפתי, אני מחזיר, השבטתי אותו, הורדתי אותו על הרצפה, זהו, ומפה נגמר הסיפור. זה תמיד מתגלגל על כל האירועים האלה שאתה שומע, זה נתקף, זה נרצח, בזה ירו. זה לא מתחיל בזה שסתם עברת, הסתכלת עליי במבט שלא התאים לי, שלפתי אקדח ויריתי בך. זה תמיד בא כאילו אחרי סכסוך ארוך, כאילו שהתפתח והתגלגל, ואז זהו, אומרים שהפתרון הסופי זה יאללה, לראות בו ולגמור את העניין. מה שאני מחנך את התלמידים שלי זה לנסות באמת להתאפק ולשמוע על כל רוח ולנסות כמה שיותר באמת לפתור בעיות בצורה מתורבתת, יעני. לא למהר לקחת החלטות בזיזות של לדקור, לרצוח, לירות או לתת מכות. והאימונים כאילו של ההגנה העצמית זה, איך אומרים, במידה וחס וחלילה, אם נתקעת בפינה עם מישהו שזהו, הולך לפתוח לך את הצורה, אז שתדע כאילו להגן על עצמך במאני טיים, בזמן אמת. יפו בשבילי באמת ליבי שפועם. בחיים לא חשבתי לעשות איזה רילוקיישן או לעבור לעיר אחרת. אפילו המעבר שלי פה, שזה נקרא יפו ג' שזה עדיין שכן ליפו עצמה, עדיין מרגיש ריחוק. יפו ב10 שנים האחרונות עברה הרבה, יש הגירה מטורפת, הרבה חברים, הרבה אנשים קרובים שאני מכיר, נאלצו כאילו לעזוב את הבתים שלהם ולעבור יותר פנימה ליפו ד' ולרמלה, לוד. היו צריכים לעבור בגלל יזמים שהיו באים, פשוט מפנים בתים של עמידר, חלמיש. אנשים קשיי יום, נותנים להם כמה גרושים, לכו תקנו שם רמלה, לוד, יפו ד', תפנו את הבית, הורסים, מרימים מגדל ובראש שלהם כאילו רק איך לעשות כסף ולא אכפת להם מי באמת גר בבית, עם ילדים, עם היסטוריה, יפו הולכת להיות, איך אומרים, לעשירים בלבד. طبعا الكل حاسس منيح، الكل استفاد انبسط. أوس